נתחיל היום, התבשרנו באופן מאוד מפתיע שהפרשן והכתב הצבאי הוותיק והמוכר ביותר בישראל, רוני דניאל, מחדשות 12, הלך לעולמו בעקבות אירוע לב. אני רוצה להגיד שלום, תכף יהיה איתנו אוהד חמו, ואני רוצה להגיד שלום לחברנו גדי סוכניק, שכמובן עבד שנים רבות עם רוני דניאל. אתה יודע, אני את רוני מכירה ממש מה... אתה מכיר הרבה יותר, אני מכירה מהשלום שלום במסדרון ומשיחה קצרה שהייתה פה ושם, אבל אי אפשר לפספס את האופי המאוד מיוחד שהיה לרוני. כן, רוני היה דמות מיוחדת. אני כבר מתחיל ואומר שאני עליתי לשידור כי אני אוהב אותו. אני אוהב את רוני, הוא באמת היה בן אדם מאוד מאוד נעים הליכות, חבר, איש עם לב רחב. אני יודע שאומרים את זה על כולם. אני לא אדם שאומר את זה על כל אחד ואומר את זה סתם רק בגלל שאחרי מות קדושים אמור, כמו שנהוג ביהדות, אלא כי רוני באמת ראוי לכל מילה כזאת. הוא באמת היה איש שהיה כיף לעבוד לצידו. אני עבדתי איתו המון, גם בכל ישראל עוד בימיו הראשונים, אני הצטרפתי יותר מאוחר לכל ישראל, ועבדתי איתו בערוץ 2, ונתקלתי בו בהמון המון הזדמנויות גם אחרי זה, והיינו בקשר גם בזמן האחרון, מדי פעם, וואטסאפים, טלפונים, שאלות, תשובות, ברורים, החלפת בדיחות, על כל מיני דברים. והוא באמת, הוא היה איש, קודם כל, מהזווית, זה כבן אדם, מהזווית העיתונאית, היה איש חרוץ, אמיץ, עשה את העבודה שלו. לא תמיד כולם היו שמחים עם מה שהוא אמר. אגב, בגדול, הוא היה יכול להיות חבר, אולי גם בפועל היה, לא שאלתי אותו אף פעם, חבר של כבוד בדמוקרט TV, מפני שהמחשבה שלו, הדעות שלו, היו בהחלט בכיוון. הוא היה מיליטריסט רק במובן הזה של ביטחון המדינה קודם לכל, אבל מעבר לזה הוא היה ליברלי ואיש פתוח, והיה ברור לו שיש פה שני עמים ושהם צריכים להסתדר אחד עם השני. הדברים האלה היו ברורים, הם התחדדו כשנתניהו ולהקת המצייצים שסביבו, היו מתנפלים עליו השכם והערב, וזה הקצין את העמדות שלו נגדם. ואז הוא התחיל להתבטא יותר בחופשיות באולפנים, מכיוון שכולם יצאו מהארון הפוליטי בשנים האחרונות, גם באולפן של 12, לא מעט גם באולפן של 13 ואחרים, אז גם רוני התחיל לצאת מהקליפה שלו, ואז היה ברור לגמרי לאיזה מחנה הוא שייך. אוהד, אתה הצטרפת אלינו עד חמו, יום לא פשוט עבורכם שם בחדשות 12. יום קשה עבורנו בחדשות 12, יום קשה עבור הרבה מאוד אנשים, אני חושב, עבור מרבית האנשים שהכירו את רוני. את יודעת, אני לא רוצה ליפול לקלישאות, אבל באמת זה היה משהו אחר. אדם אחר, ואני לגמרי רוצה להתחבר עם הדברים שאומר פה גדי. רוני דניאל שאני מכיר, מעבר לפן האישי, הרגשי, ונגיד את זה כמה מילים עוד רגע, מעבר לפן המקצועי שבאמת מדובר ב... בעיתונאי נדיר מאזן שכבר לא רואים כמותו היום, אדם שבגיל 73 וממש לפני כמה שבועות ניהלתי איתו שיחה ואמרתי לו, רוני, אני רוצה להיות כמוך, אני רוצה להיות עם התאווה שלך, תאוות המקצוע שלך, עם העובדה שגם אתה היום קם ב-4, 5 ו-6 בבוקר, לוקח את הרכב ונוסע להיפגש עם מגד פלוני או אלמוני, נוסע לצפון, נוסע ללמוד את השטח, אדם שהשטח עד הרגע האחרון בעצם היה חלק מהעבודה המקצועית שלו. אבל בסוף מדובר באדם עם יכולות באמת אנושיות יוצאות דופן, אדם שרואה אנשים, ואני מסכים לחלוטין עם גדי פה, הוא היה יכול להיות איש של כבוד אצלכם בדמוקרט TV, הוא היה אדם עם תפיסות מאוד ליברליות, תפיסות מאוד אנושיות, אדם שגם עם זה אני מסכים, בתקופה האחרונה קצת מה שקורה במדינה, התחושה שלו הייתה שהמדינה קצת הולכת לאיבוד, זו הייתה לפחות התחושה שלי מהדברים שלו, וניהלתי איתו שיחות של שעות, אני חייב לומר, על הכל, גם מהאישי, בואכה, המקצועי, קיימנו כל כך הרבה קשרים, אתם יודעים, כל כך הרבה אינטראקציה ברמת היום-יום, וזה אובדן גדול, זה אובדן גדול, זה קול מאוד חשוב, אני חושב, בין היתר, זה קול מאוד חשוב לחברה הישראלית, בכלי התקשורת החשוב ביותר בישראל, ובמובן הזה אני חושב שכולם צריכים בין היתר לבכות את לכתו. את
אתם יודעים, אני חושבת שהוא לא ממש התרגש מזה שהיו לפעמים קוראים לו דובר צהל שיושב באולפן, נראה לי. רוני דווקא אהב את הכינוי הזה, ממה שאני... אני חושב שהוא היה גאה בזה, בכינוי הזה, כיוון שהוא כמובן לא ראה את עצמו כדובר צהל במשמעותים שלו, אבל הוא בהחלט ראה את עצמו כמי שמבטא את תוך הצבא, הוא מאוד אהב את הצבא, היו שני דברים, אני חושב, שרוני היה כל חייו, הוא היה קיבוצניק, בנשמתו, הוא התחיל כילד חוץ, אבל לחלוטין היה קיבוצניק, והוא היה איש צבא, ואלה שני דברים שאי אפשר לקחת ממנו, והוא תמיד בשני המגזרים האלה, הוא היה באדם, בי הוק או בי קרוק, לא משנה מה אומרים, אז נכון, בסדר, אז היה צדק מסוים בביקורת של אנשים, שהוא לא כתב שהיה מאוזן כלפי מושאי הסיקור שלו, אבל בסך הכל אפשר לחשוב מה קרה כאן. אז היו אחרים שהיו אמורים לעשות את העבודה הזאת ברבות הימים, ורוני היה רהיט בסלון של כולנו, אבל הוא היה בן אדם ששמחנו עליו, ידענו דבר אחד, שהוא איש של אמת. אני לא יכול להגיד את זה על חלק גדול מהאנשים שמופיעים בסלון שלי על המסכים. אני מקווה שיגידו את זה עליי כשאני אתפגר יום אחד. אבל הוא היה איש של אמת. מה שהוא אמר, הוא התכוון. וידעת את זה, ראית שהוא מדבר מלהט, מדם ליבו כשזה הרגיז אותו, ובלהט בכל נושא אחר, גם בעיקר ראית את זה בשנים האחרונות, בביקוחים ההולכים ומתלהטים, שהפכו להיות לצערי הרב פוליטיים, באולפנים שבהם רוני הופיע, ובזה היה הייחוד שלו, הוא היה אמיתי, הוא דיבר, הוא תוכו כברו. אוהד? אני מסכים לגמרי, אני חייב לומר שאני קיניתי אותו בפניו מפייניק. נדמה לי שזה תיאור באמת מאוד הולם את האיש הזה, פטריוט אמיתי, אדם עם ערכיות, שורשיות, ואהבת הארץ, באמת הוא הלך איתה עד הסוף. כן, היה מי שלא כל כך, שראה בזה אולי צעד אחד קדימה, הליכה של צעד אחד קדימה. אבל אתה יודע, לוסי, היה שם אדם שאני חושב שהסיפור הגדול שלו, שהוא באמת ידע להפריד בין עיקר לטפל. אני אספר משהו אישי, כשאבי נפטר לפני קצת פחות משלוש שנים, רוני תפס אותי בלוויה, והוא אמר לי, עכשיו הדבר היחיד שבאמת חשוב הוא לדאוג לאימא שלך, ואתם צריכים לדאוג לאימא שלך, ואתה חייב להבטיח לי שזה מה שתעשה. וחודשים אחרי זה, מדי יום או מדי פעם שאני רואה אותו, הוא ניגש, קורץ, שואל, נו, אתה מקיים את ההבטחה, אתם דואגים לאימא, ומתעניין, ומה שלומה, וכיוצא בזה. את יודעת, ובסוף, מעבר לחזות המחוספסת, לחסות הביטחוניסטית, אני יודע מה, הפער בין הדימוי הציבורי הזה לבין אדם עם לב רך, עם לב אוהב באמת, הוא היה פער שבעיניי לפעמים הוא היה כמעט בלתי נסבל, זאת אומרת, האופן שבו אנשים ראו אותו מבחוץ, ורוני שאני מכיר, באמת פער יוצא דופן, אני מאוד כואב, אני מאוד עצוב הלכתו, אני חייב לומר, וכמוני משפחת חדשות 12, ובכלל נדמה לי, הרוב המכריע של העיתונאים בישראל, שאיבדו היום עמית, גם מקצוען, גם יקר וגם אדם נפלא. כן, גדי ואוהד, תודה רבה לשניכם שעליתם ודיברתם אפילו בחיוך, אולי זאת הדרך ולא דרך אחרת. תודה רבה לשניכם על הדברים האלה. יהי זכרו ברוך, רוני דניאל, היום שהלך לעולמו.